בכל אתר ואתר, כל עם ישראל הקדושים והטהורים. אנחנו יוצאים למיזם חזק של קדושים כטיהור, ארגון ברגבי הסלע הנפלא, שעושה דברים מצוינים, בכל מכל כל, ועכשיו יצאנו בנקודה של הקדושה והטהרה בעם ישראל, כל אחד ואחד צריך לדעת להתחזק. זה עיקר היהדות, אתם יודעים שהחזון איש, היה לו יהודי צדיק ששימש אותו, קראו לרב קובלסקי, הוא גם היה אחד מגדולי עולם. הוא כותב בספר אנה עבדה, שפעם אחת הוא רצה לשאול את החזון איש, חיזוק לשמירת העיניים, חיזוק בקדושה. החזון איש היה דוחה אותו בלך ושוב, אומר שלא, לא, לא עכשיו הזמן. אמר, טוב, לא הזמן עכשיו, אז בוא נראה, אולי מתי נדבר. זה היה ככה לפני השובבים, אמר, אני אגיע בשובבים, אגיע בשובבים, שובבים, זה הזמן של הקדושה והטהרה, לחזק את העניינים. אמר לו, לא, גם לא עכשיו. אמר, טוב, מתי אני אגיע? אמר, תגיע ביום אחר, פעם אחרת נדבר. שמירת העיניים, אי אפשר ככה לדבר על הקדושה, פעם אחרת. הגיע בספירת התורה, אמר, לא, לא, הגיע לפני שבועות, ממש פעם בזמן, לא, לא עכשיו גם. אלול, אלול, הגיע באלול. אולי עכשיו, לפני ראש השנה? לא, טוב, אמר, אולי בעשרת ימי תשובה. הגיע בעשרת ימי תשובה, לא הלך. הגיע ערב יום הכיפורים, רבי, תן לי איזה משהו על הקדושה. לא. טוב, הוא אמר, אם לא בערב יום הכיפורים, מתי כן נגיד? טוב, תתייאש. הוא עושה יום הכיפורים, החזון איש קרא לו. אמר, תקראו לרב קובלסקי, אני רוצה לדבר איתו. ואז הוא אמר לו, עכשיו אנחנו טהורים, אפשר לדבר על הקדושה, אחרי שאנחנו טהורים, אחרי היום הקדוש, כי ביום הזה יכפר אליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. שם אפשר לדבר על הקדושה ותאר. אמר לו, זה יהיה קצר. אמר לו, כמה זמן זה ייקח? אמר לו, אולי 15 דקות זה ארוך? אומר לו, 15 שניות. אמר, 15 שניות? אומר, אולי 16. אמרנו, טוב הרב, אני שומע, בסייעתא דשמיא, רק אחזור פעמיים, שאני אזכור את זה, אני רוצה לרשום את זה בספר לדורי דורות. ואז החזון איש אמר לו, ככה, שימו לב טוב, בואו נסיים. עיקר מצבו של האדם בעולם הזה תלוי בשמירת הקדושה, בשמירת העיניים. החזון איש חזר על זה פעמיים. עיקר מצבו של האדם בעולם הזה תלוי בקדושה ושמירת העיניים. כשאני מדבר על שמירת העיניים, הגברים לשמור על העיניים והבנות להיות צנועות, שחס וחלילה לא יגיע איזה מכשול, חס וחלילה איזה מכשול, איזה כל אחד ואחד. יש בספרים הקדושים שאישה שחס וחלילה מחטיאה איזה בחור, זה בן אדם לחברו. הבן אדם הזה נסתם לו הלב אחרי זה, הוא ראה אותך, שהלכת לו צנוע חס וחלילה וחס ושלום, את לא עשית בכוונה כמובן, אבל נסתם לו הלב, הוא בא ללמוד תורה, הוא שומע איזה דרשה. כן, החופציים היה מדבר על זה שיש כאלה שסוגרים ישיבות בידיים. היה הרבה אנשים צריכים לעשות בתשובה, אבל בגלל שהם רואים מה שרואים בחום, נסתם להם הלב. נהיה חסימה ונשמה, הוא בא לדרשות, הרבנים מדברים, הוא בא להסכמות. משהו נסתם, הוא אומר כן, הרב הזה מדבר יפה, קופץ יפה באוויר, באמת זה מצחיק, הוא חזק, אבל לא נכנס לו המסר, למה? כי הוא רב ופגם בעיניים. זאת אומרת, אז האישה שאכלה לו צנוע, היא בעצם גרמה לבן אדם הזה את הטוב הזה, את ה... היא מנעה ממנו את הטוב הגדול להתחבר לאור האלוקי חס וחלילה, אבל כשעושים תשובה, אפילו רבי אהרון ראה את הקודש הקודשים שככה נמצא ככה מעלינו כל הזמן, אומר הרב, עושים תשובה על זה, נמחל הכל, הכל נמחל ונסלח. גם הבן אדם לחבורה הזה, אלוקים מגלגל שהבחור שכזה שחס וחלילה פגם בעיניים, הוא גם יסלח וימחל. עיקר דינה של האישה בעולם הבא זה על הצניעות, על הצניעות שלה. הגאון מווילנה הייתה לו איגרת, באיגרת הזאת הוא כותב לאשתו, היא מופיעה בסוף ספר מסילת ישרים, יש איגרת הגר"א, שם הוא כותב לאשתו, תחנכי את הילדים, שיקראו הרבה תנ"ך, הרבה מוסר, תני להם כסף, לומדים טוב, תוכיחי אותם בתוכות מוסר, כותב שם איגרת רצינית. ואז הוא מגיע לאמא שלו, תראו מה כותב לאמא שלו: ואת אמי, אינך צריכה מוסר. לא צריכה מוסר. יען כי ידעתי כי צנועת. הרב שך היה קורא את הגר"א הזה בדמעות לבנות ישראל, על החצאיות הקצרות ועל הצמוד, השם ישמור. היום בוא נדייק בגר"א, הגר"א היה בכוח החוקים הראשונים. תראה את הדיוק שלו, אישה שצנועה לא צריכה מוסר. צניעות זה הכל, חבר'ה. צניעות זה הכל, יען כי הצנועה. ידעתי כי צנועה, יש לך הכל, את מסודרת בחיים, רבי ישראל, תראו מה הכוח של הצניעות, עיקר מצבו של האדם בעולם הזה ובעולם הזה, קדושה ותאר. לכן, בואו נחזק את הידיים של ארגון ברגבי הסלע, שמבא קדושה ותאר בעם ישראל, בואו נתחזק, רבי ישראל, ניקח קבלה, מי שיקח קבלות, יברכו אותו כאן בארגון, כל הרבנים שמטפלים בעניינים האלה, בסייעתא דשמיא, ועל ידי הקבלות הגדולות האלה, הקדוש ברוך הוא יסתכל עלינו מלמעלה, ויערה עלינו רוח טהרה ומורים, לגאולנו גאולת עולמים במהרה בימינו אמן סלע. נפשי עיניך אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך.